בגיל 15 וחצי אין ספק שהים הוא מקום הבילוי המועדף. בחוף הים בנתניה עמוס בתלמידים בחופשה. אבל גם כשהחברים שלו נמצאים במים או סתם משתזפים, תומר עובד. עובד וגם מרוויח. קניתי חצי מדירה. חצי מהכסף שהיה לי. השקעתי בדירה. תומר ועוד אלפים בארץ מתפרנסים מהאינטרנט ועושים את זה בשיטה שפשוט מאיימת להשתלט עלינו. שיטת השותפים. נורא רציתי להרוויח כסף. לא היה אכפת לי איך. המטרה שלי הייתה לעשות, בערך אני חושב שהשכר דירה היא $600 בחודש, והמטרה שלי הייתה לחסות אותו מהצד, ולא חשבתי שזה יתפתח למקצוע ולקריירה ולפרנסה טובה. כמה כסף עושים בחודש? אפשר לעשות ממעט לעד הרבה. וככה עובדת שיטת השותפים. מהבית, מהמחשב האישי שלכם, אתם יכולים למכור מוצרים ברחבי העולם. אתם פשוט פונים לחנות מקוונת כמו אמזון שמתמחה בספרים או כל חנות אחרת ונרשמים כשותפים. מסתבר שבאינטרנט אפשר למכור אפילו טרקטור. כל מה שצריך למצוא זה את החברה שמייצרת ואז להפוך לסוכן המחירות שלה. בשלב הזה תצטרכו לפרסם על חשבונכם, למשל לבאנרים בתשלום. אבל אפשר גם לשווק בחינם. אתם יכולים תמיד לגלוש לפורומים רלוונטיים ולהציע את הטרקטור לקונים פוטנציאליים. וכך, על כל טרקטור שתמכרו, תקבלו עמלה. הסיבה העיקרית בכלל שאנשים מפסידים זה שבאמת הם חושבים, כמו שאמרתי לך קודם, שהכסף פה צומח על העצים והם יכולים לעשות משהו חפלאפ כזה מהיר, ואופה, הכסף יתחיל לזרוף. גם יובל מחלין ואמיר מילו עושים מהפטנט הזה כסף. הם בנו את הפלטפורמה הטכנולוגית לשיתוף הפעולה בין חנויות לשותפים הווירטואליים. כמה אתם מעריכים יש בארץ שמתעסקים בזה? אלפים. יש בארץ בשנה האחרונה, גם לפני שנה יש כנסים יהודיים לנושא הזה, ואנשים שעשו כסף גדול בעולם מתחילים לעשות את זה גם בארץ. במקצוע שלנו לא אומרים ספציפית מה אתה מוכר. הרבה סודות יש במקצוע הזה מתברר, אבל כשהמצלמה נסגרה, הצלחתי להוציא מפליקס את הסוד הכי שמור שלו. כמה הוא באמת מרוויח, לדבריו, תקשיבו טוב, מדובר $50,000 בחודש. אני גר בשכונה הזאת בצפון תל אביב, אני רואה הרבה אנשי הייטק, יש פה הרבה אנשי. אני רואה את האבות האלה שמגיעים לשמונה בערב, שהילדים שלי, כואב לי עליהם. אז אני שואל למה אני מאושר? אני מאושר בגלל זה, בגלל הלייסטייל, לא בגלל הסוג של... זה אומר, הפרנסה הזה מצוין וזה חשוב, אבל הלייסטייל הוא פה הרבה יותר חשוב. אם מדברים על איכות חיים, אין ספק שלעבוד מהים זה סוג של פריבילגיה. כל האנשים האלה שאתה מנהל איתם את העסקים חופקי העולם האלה באינטרנט, יודעים שאתה בן 15 וחצי? תראה, כעיקרון צריך להיות בן 18 ומעלה. אבל בגלל שזה באינטרנט ואני לא צריך לדבר בטלפון עם אף אחד, אז זה מסתדר. כן, העבודה היא וירטואלית, אבל הכסף אמיתי. ותומר, שבינתיים הרוויח רק חצי דירה, מחשב את הפדיון היומי שלו ובודק בים את נתוני הסטטיסטיקה. תומר כנראה יכול ללמד את כולנו שיעור אחד, איך עם מחשב, הרבה מוטיבציה ואולי קצת חוצפה, אפשר להצליח.